כדי להבין עד כמה עמוק הקשר בין הבית הלבן לירושלים, צריך להכיר את הסיפור מאחורי הקלעים בארגון הפגישה בין נתניהו לטראמפ, שתארך מחר בדבוס. לוחות הזמנים של שני המנהיגים מלאים בפגישות עם ראשי מדינות, ובכל זאת, טראמפ דרש מאנשיו למצוא חלון כדי לפגוש את ראש הממשלה, תוך שהוא דוחה עשרות בקשות ממנהיגים שונים להיפגש איתו במהלך הפסגה הכלכלית בשוויץ. נתניהו נפגש היום עם קנצלרית גרמניה מרקל, ובשעה זאת הוא נפגש עם נשיא צרפת מקרון. על הפרק, הקשחת הסכם הגרעין עם איראן. להערכתי, האופציה היחידה הקיימת כרגע זה להכניס תיקונים אמיתיים ולא קוסמטיים שימנעו את ההתגרענות של איראן, שהיא אחרת מובטחת על ידי ההסכם כפי שהוא. נתניהו משמש כאן כשגרירו של טראמפ. הוא יבהיר למנהיגי אירופה שמתנגדים לעמדת ארצות הברית שטראמפ נחוש לסגת מההסכם אם לא ישונו בו סעיפים מרכזיים. סגן הנשיא פנס, שביקר השבוע בארץ, כבר הבהיר נחרצות את עמדת הממשל האמריקני בנוגע להסכם. The Iran nuclear deal is a disaster. And the United States of America will no longer certify this ill-conceived agreement. ארצות הברית חזקה ונחושה. יש לה את כל היכולות להפעיל לחץ כל כך אימתני על איראן ועל כלכלתה, שאני תמיד מציע לא לזלזל ביכולות הבינלאומיות ובעוצמה, גם המדינית, גם הצבאית, אבל גם הכלכלית של ארצות הברית. לא רק הגרעין על הפרק, נתניהו ייפגש גם עם נשיא רואנדה כדי לקדם הסכם גירוש מבקשי עבודה מישראל למדינתו.